ירי. אם הוא היה מאחר בחמש דקות, לא יודע מה היה קורה לו. את הסיפור שלי ושל רותי סיפרתי לכם איך אנחנו ניצלנו, שהיינו צריכים לנסוע בעצם בבוקר לנפאל, אבל בגלל... למחרת בבוקר לנפאל, ואז החלטנו שביום שבת, בגלל שאנחנו נוסעים לנפאל, לא נצא לטייל. ואני בדרך כלל נוסע טיול אופניים בבוקר עם הנכד, ורותי עושה הליכה ברגל, ולא יצאנו, כי אם היינו יוצאים, אנחנו יודעים היום, חברה שלנו שיצאה לטייל נרצחה. עוד חברים שהיו שיצאו לרכב באופניים עברו סיוט שלא נדע, שזה סיפור, כל אחד מהם עבר סיפור שאי אפשר לתאר אותו. ואיך שהבן של הנכד שלי נכנס לבית של ההורים שלו בשש וחצי בבוקר, התחיל כל הבלגן הגדול יחד עם הבומים של של הצבע האדום והקסאמים והטילים. אני התחלתי לשמוע, כולם התחילו לשמוע ירי של צרורות ירי, ואני ישר הבנתי שמשהו כאן שונה לגמרי ממה שהיה עד עכשיו. בסביבות 7:30-8 נכנסו אל הבן שלי שגר בשכונת הכרם, שכונה המערבית, נכנסו אליו הביתה, והוא יחד עם אשתו ושני ילדים, בן 17 ובת 15, ילדה עם צרכים מיוחדים, עמדו והחזיקו את הידית. הם ניסו לפתוח את הדלת וקדחו ובעטו ולא הצליחו. הבן שלי החזיק חזק את הדלת. במשך שעות הם ניסו לפתוח את הדלת ולא הצליחו. למזלנו הם לא ירו, כי במקומות אחרים שירו או נהרגו או נפצעו, ודרמה אחרת לגמרי. הכדורים האלה חותכים את הדלת הזאת כאילו זה נהיה. הרבה מאוד נפצעו ביד של זכות הידים, שלא מתים מזה, הם דימם, אבל כשמדממים 5-7-12 שעות עד שמקבלים תיקון. דלת תקנית, והיום ישנו את התקן של הדלתות. זה קלאץ', קלאץ', כדורים של קלאץ' שקוראים את זה בשום פעמים. אבל גם ירו בשביל שם ב-RPG, עושה לאותה חברה. RPG זה... באסמסים לכל המשפחה המורחבת. אני לא מדבר עלינו שהיינו בשישה בתים שונים בתוך הקיבוץ, משפחה גם מחוץ לקיבוץ, והוא מסמס לכולם. והבעל של אחותה של הבת של אחותה של רותי, של כלתה של רותי, הבעל הוא היה מפקד יחידת המסוקים, של המשטרה, אז היו לו קשרים עם הימ"מ וכולי, ודרכו הוא הכווין את הימ"מ למקומות שהיה צריך. אמרו לו מה מספר הבית, והימ"מ הלך ועזר. בכל אופן, בשעה 12 בערך הדליקו את הבית. הם הגיעו עם חומרים דליקים, אני חושב דליקים במיוחד אפילו, אני לא יודע בדיוק מה. הם הדליקו את הבית, כל הבית עלה באש, והם יושבים בתוך הממ"ד, עשן חודר פנימה, וככה הם עם כל הזמן עם אס-אמסים כבר מיואשים לגמרי, תקראו לצבא, איפה הצבא, והם מכווינים אליהם כוחות, אבל כמובן שלא הגיעו. 7 שעות הם ישבו בתוך הזה וכבר ממש נחנקו. הנכד שלי הקיא, וההכלה שלי ממש כבר הייתה, כלתנו הייתה ממש כבר על סף עילפון. ואז פתאום בשבע בערב הם שומעים קולות של חיילים מחוץ לממ"ד, פותחים את הממ"ד, ובאמת היו שם חיילים, חילצו אותם, העבירו אותם לדירה ממול, מעבר למדרכה, שבדירה ההיא, זאת הדירה היחידה בעצם בכל השכונה כמעט שלא נגעו בה. לא ברור למה. גם בשלכם לא נגעו. החלון של הממ"ד הם יצאו. כשפתחו הממ"ד אי אפשר להיכנס לבית של הבלהבות. החלון של הממ"ד הוא לכיוון של השכנים ממול. אז הם רצו לשם, ונכנסו לשם, ורצו להיכנס לממ"ד, ובממ"ד בעלי הבית בכלל היו בחו"ל.
אבל הבן שלהם היה בתוך הממד, הוא לא הסכים בשום אופן לפתוח להם את הדלת. חשבו שזה, כן, שזה מחבלים, כל הסיפורים שהיו בעיקר מכפר עזה וזה. בכל אופן, בסופו של דבר שכנעו את הבן לפתוח, את הבן שלהם לפתוח, והוא פתח ועמד מולם ככה עם אקדח מול הרקה, אבל הם נכנסו. והם היו שם עוד איזה 4 שעות, ואז פינו אותם, ולנו רווח, כי אנחנו כבר הספדנו אותם. על איזה שעה אתה מדבר? מה? על איזה שעה אתה מדבר? בערב.